אתה מפחד למות? כן. תגיד שלום, הוא מכוון לך אקדח. אני לדוגמה מפחד למות. חלקית. עכשיו בוא נתקדם, יאללה, מה אנחנו מדברים? מה הסיפור? אתה מפחד למות? אתה רוצה לפחד למות? אם כן, אין שאלה. לא, אתה לא רוצה לפחד למות? אם אתה תנסה למות ותצליח, לא תפחד יותר למות. זה גם אופציה. רק שלא עם מי שלא יפחד למות. אמרתי שאם הוא איזה, תראו, כי לפעמים נגיד אומרים, בן אדם צריך לעשות הצפה רגשית, נגיד אם אתה מפחד מג'וקים, שולחים עליך מלא ג'וקים, אתה צועק, כמו אין, אבל אתה רואה לא קרה שום דבר. אז הוא בן אדם מפחד למות, הוא אומר, בוא נהרוג אותך, והנה, לא יקרה שום דבר, הנה עובדה לא יתלונן, הנה עובדה מה זה היה כל כך טוב לא חדש. נכון, עכשיו דרך אגב אם אתה מנסה להרוג מישהו, אתה אומר לו, למה, מה ניסית, ואתה לא מצליח, או נגיד, נגיד שאתה מנסה להרוג מישהו, מה אתה רוצה לעשות? אומר לך, אני רוצה לגאול אותך מהפחד מוות שלך. ועכשיו, אם אתה לא מצליח לגאול אותו מהפחד מוות שלו, עכשיו הוא עוד יותר מפחד למות. עכשיו עוד יותר לחצת אותו, כי הוא בטראומה בכלל. ולכן הוא תובע אותך על זה שלא הצלחת להרוג אותו. למה רק פצעת אותי? מה זה? באמת מה אומרים, כאן בסוף. אז למה בכל זאת, בבית משפט מאשימים אתכם, רצחת מישהו? כי גרמת לשופט לפחד למות. לכן עכשיו השופט שלך, לא בגלל, ההוא שמת זה לא אכפת לו בכלל, הוא אומר, אני כבר מת, מה אתם רוצים, מה אתם רוצים, איפה נמצא שתלך לחופש, דאג אותי מייסוריי. לא, אבל עכשיו ההוא מפחד למות. עכשיו בוא נסביר לך למה זה מעניין לדבר על פחד מוות. אתה יודע למה זה רע? כל מה שאתה עושה בחיים זה רק בגלל שאתה מפחד למות. למה אתה רוצה להכיר מישהי? כי אתה לא רוצה להיות לבד. למה אתה לא רוצה להיות לבד? כי אתה מרגיש בודד. למה אתה מרגיש בודד? כי לא מתאים לך המציאות הזאת. אם הכל לא מוצא חן בעיניך במציאות, אז תתקן לך, תהיה חבר של המציאות, מה אתה צריך להכיר מישהי? יש משהו מאוד מרכזי שאתה לא רוצה. אתה לא רוצה למות, ובאמת שאתה הבנת, ואתה יודע מה אתה צריך לעשות מישהי? אני בן טוב ורע, מה אני רוצה, מה אני רוצה? אתה יודע מה אתה... תקשיב, שנולדת, שהיית בן שנה, רצית להכיר מישהי? עוד לא, נכון? לא, לא. אתה יודע באיזה תחיל התחלת רציל להכיר מישהי? אני חושב שבגיל 6-7. בגיל שהת בואו שהתחלת להבין מה זה מוות, באותו יום התחלת להרגיש רע, אמרת אני חייב להכיר מישהי שאני איתה, אני ארגיש שאני חי, לא אפחד למות. זה סיפור. זאת אומרת, בסופו של דבר, הכל מסתובב סביב זה שאתה מפחד למות. זה הסיפור. אם תכיר פולניה, היא כבר תעשה לך את המוות. הלאה, בוא נמשיך. אוקיי. רגע, רגע, אם אתה בזוגיות בגלל המוות, הפחד מהמוות? תקשיבי עוד פעם, זה לא דברים מוחלטים. זה לא דברים מוחלטים. אתה יכול להיות במצב שטוב לך, ואתה לא מפחד למות, ובכל זאת אתה בזוגיות, כי אתה רוצה להיות בזוגיות מסיבות כאלה ואחרות, זה לא משנה. אבל אני אומר, בעיקרון, כל מה שמניע, אתה, תראו, יש שני פחדים בעולם. יש את הפחד הכי גדול, שהוא כל כך גדול שבן אדם לא מודה שהוא מפחד בו, ויש פחד שבן אדם מוכן להודות שהוא מפחד בו. הפחד הכי גדול זה הפחד להיעלם לגמרי. אתה רואה כשתמות, גם לא ישרים לך זכר בכלל, אפילו לא תלך את האופציה לחזור. זה הפחד הכי גדול. למה זה מפחיד? זה גם כן שאלה בפני עצמה. אבל הפחד להיעלם מתבטא בפחד למות. אבל אדם לא נעים לו להגיד אני מפחד להיעלם לגמרי, כי זה מלחיץ אותו מאוד. אז הוא אומר, אני לא מפחד להיעלם לגמרי, אפילו לא חושב על זה בכלל. מה שאני אעלם, איך אני אעלם? מה, אני נמצא פה תמיד? אני אעלם? אין אופציה כזאת. למרות שזה הדבר הכי הגיוני, כי זה בכלל לא בשליטתך. כי לחיות אתה עוד יכול לעשות פעולות. אבל אם פתאום התודעה שלך תפסיק לעבוד, מה אתה יכול לעשות? כאילו, אין לך יכולת לתחזק את המערכת, לא יכול פתאום, אני אעשה ככה. לא, כשאני אומר למות, אז אני מתכוון להגיע. לא, ברור, ברור. כי לא אכפת לי להיות איתי, אני אחר, אני אכפת לו, אני ואיזה שוב. תתחכם, כשאמרנו שאתה מפחד למות, התכוונת ללמות רגיל, נכון? לא. לא? לא. אז אתה חייב לדבר עברית. אל תעבוד רגיל. אל תעבוד עליי, יפה. לא רק. לא רק. לא, לא, לא. אם לא היית מפחד להיעלם, אם לא היית מפחד למות, אתה אומר, תקשיב, היום אני מפחד להיעלם. אם הייתי נמצא עם האני שלי, בגוף אחר, עם הזיכרון של האני שלי, למה מפחיד אותך? לעבור עם האני שלי, קומפלט. אתה זוכר שפעם היית רעב? לא מפחיד אותך להיות רעב? לא. אז למה אתה אוכל? סתם, לא משנה. נו, זה לא מדויק. לא, אני אנסה כאילו... לא, לא, אל תנסה לנתח. לא כל נציג את הבעיה. מה הבעיה? שמפחד להיעלם. לא, אבל זה לא האמת. אתה לא יודע את הבעיה הזאת מלכתחילה. עכשיו,
מה הפירוש להיעלם? אני אדבר... איך הכל צף? כי זה מת, זה מת, זה מת, זה מת, אתה צף עכשיו, לא ראית את האנשים נעלמים? לא אכפת לי מה אני, מה אני שלי, עם האני של אותו אני. ממשיך. עובר דוגמה עכשיו לאורי, מישהו אחר? מישהו אחר? מבחינתי זה כבר פחות מפחיד אותי, אם בכלל. בוא נדבר על זה. זה האני הזה, התודעה הזאת שאני מזדהה איתה כרגע. רגע, אז בוא נגדיר את זה יותר טוב. אתה מפחד למות כי אתה מפחד שהתודעה שלך תעלם כשתמות. כן. בסדר, בסדר. כל מי שאני, שאני חושב שאני... בסדר, בסדר. יש לי שאלה. נניח אני עושה מכונה שמייצרת אחד כמוך עכשיו על כיסא זה לך לחלוטין, מתיקה את כל האטומים, זה ממש אתה עם המחשבות עם הכל ובמקביל הוריד. היית מסכים לכזה? אם היית משכנע אותו שזה הוא, היה אומר לך בסדר. היית בטוח שזה הוא, ומיליון... אבל יש מכונה כזאת. כי אסור בעיקום שיהיו שניים אותו דבר. אבל יש מכונה כזאת, כשהוא הולך לשם, השמידו את זה שפה... זה לא מצב בלתי רציף, מצב בלתי רציף. אבל זה תמיד קורה, זה תמיד בלתי רציף. הנה, בעוד על פית השנייה, זה מישהו אחר במקום אחר בזמן אחר, רק שהוא במקום לדבר. הוא לא רואה את זה ככה. תקשיב, תקשיב. הוא צריך להשתכנע שזה הוא שם. בוא נגיד שאני לא אך תיאור, והיו אומרים לך, אחיך אתה ממשיך לחיות. היית מכבד? אומר, לא, אני רוצה לדעת שאני אמשיך לדעת שזה גם אני. כן. יודע מה, אני לוקח את אחד התאים שלך, אומר לך, אני אראו לך, עוד שבוע אני משבח לך לצאת אותו דבר. אם תשכנע אותו שזה... אתה חושב שזה יהיה ככה, אין בעיה. תשכנע אומר לך, טוב מאוד, תן לי חופש שבוע. מבין, תחי אותי בעוד שבוע, אבל תשכנע אותו. אני אדבר איתך על להעלה לגמרי, אתה מבין למה זה חשוב שמחודרים על פחד מוות? כי זה מה שמניע את הבן אדם למלא דברים. כאילו להצליח, לסגשג ולהגיע לצד ה... זה לא רע לסגשג, זה לא רע להצליח, אבל רצוי, גם מי אמר שזה רצוי, אבל רצוי שזה יבוא במקום של בחירה. אני הולך להרוויח כי בא לי להרוויח, לא כי אני מפחד שלא. אני אף פעם לא אמרתי שאני שונא את הרע. אני יכול לחוות רע. אני יכול לראות את הרע. אתה בן אדם רוחני, אנחנו יודעים את זה. בחרתי לראות רע. תקשיב, שנייה, אני אומר שזה בסדר לאכול, כי בא לך לאכול. זה הרבה יותר כיף לאכול כי בא לך לאכול מאשר לאכול כי אתה מפחד למות. כן. אז אם לא תפחד למות, אז אין לך לא יותר כיף לאכול. לא לעשות שום דבר. בדיוק, כשאתה אוכל כי כיף לך וזה כי בא לך, לא כי אתה מפחד למות. כל דבר, מפחד למות, מפחד למות, מפחד למות. עזוב, אתה שם לשם מה. כי כיף, כי ככה בא לך, כי ככה אתה זורם. למה אני חי? כי בא לי עכשיו לחיות. לא, כי אם אני לא אוכל, אז אני זה. אם אני לא זה, אני אסבול. לא לחשוב כאילו מה יקרה אם יהיה לי רע. אני חושבת שהנזק השני של הפחד מוות זה האנרגיה שאתה משקיע בהדחקה שלו. למה בהדחקה? אתה כל החיים משקיע. אני כבר מרחיקה את הפחד מוות הזה, כי אם אני מתמודדת מולו, אני... בוא נדבר איתך. את יותר מפחדת מהמוות ממנו, נכון? איך אני יודע? איך אני יודע? כי את לבושה בשחור. באמת? את כבר מתכוננת למוות מ... הוויה עצמית. סתם. הוא יותר מפחד במוות ממך. את יודעת איך אני יודע? כי הוא לא לבוש בשחור. את לא מפחדת מהמוות, את אומרת. אני לא שחור, לא מפחד במוות. לא משנה, סתם זה היה רואה. טוב, בוא נדבר איתך. את לא עושה דאווין אם נפחדת להיעלם. סתם, הוא פחות מפחד. הוא לא יותר מפחד. בוא נדבר איתך. אלא, מה את מפחדת מהמוות? מה הסיפור? יש לי איזה ויזואל כזה של הגופה שלי מתפוררת, וזה... הגופה שלי או ש... אני? אני מתפוררת או הגופה שלי מתפוררת? רגע, שנייה, שמת לב? לא, אבל הגופה שלי זה כבר... רגע, רגע, הגופה שלי או אני? הגופה שלי. אוקיי, עכשיו, אני, עכשיו תדמייני שהחולצה לוקחים מתפוררת, זה מלחיץ שותך? לא. לא, אז מה הלחץ? את אומרת אולי... אני זה הגוף שלי. אם, אז מה אכפת לך? אז את מתפוררת. לא רוצה להתפוררת. למה לא? כשאני עובדת עליי, את מפתחת אותי, מטפחת אותי, רגע, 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 את זה הגוף שלך? נגיד שכן. לא יודע. לא, בוא ניקח את כל האופציות. סבבה. כל מי שיבדוק את כל האופציות, עד הסוף לא יפחד בכל מקרה. לא משנה איזה אופציה לבדוק. את זה הגוף שלך, את זה חצי גוף, את זה רק הגוף, את זה לא הגוף. את נשארת בתוך הגוף, את יוצאת מהגוף, את מה שאת רוצה. כל הצורות, בסוף לא תפחדי. לא משנה, אני רק אומר לך מראש, לא משנה איזה קו חשיבה אני אקח, ואולי אחרי שאני אמות, יבוא מלאך ויכניס אותי חזרה לגוף אחרי שהוא ירקב ואני ארגיש את הכאבים. אולי. בואי נבדוק את כל האופציות. נכון, אולי. נכון, אולי. הכל איך, נכון. מי יודע, רואי מה רואי, מה יקרה, נכון? שאני כאילו במודעות ואני קבורה. ואני רוצה לצאת, ואני רעבה, ואני לא יכולה, ואוכלים אותי עכברים. נכון, נכון. ונוכל לעשות את זה, כאילו, אני יכולה לעשות את זה.
את הבית. אין לך עדיין בכלל. כל דבר, אם ניקח אותו עד הסוף. יהודים, חזרים. יכול להיות שאם זה היה בארמון, זה היה יותר גרוע. כי אם אתה לא יודע, נחלו אותם. לא, זה היה יותר גרוע. שיסרקו אותי. כרגע, אני מפחד יותר. אתה כל אחד מפחד, תביא לו בסופו של דבר אתה מפחד. זה רק פן מסוים, הפעם כשהפחד שלי הוא... אני מבין שכאילו אם אני, נניח, כל כך אני מאמין אולי כאן, אולי אני מאמין שאתה מתמת, לא מרגיש לא ככה לא ככה. אז מה? אבל כאילו... לא, אתה לא בטוח בזה. כי יש לך את שנייה, אתה בתכלס, אתה מפחד גם בגלל שאתה מפחד להיעלם, וגם בגלל שאתה מפחד להישאר. אתה מפחד מכל הדברים אתה מפחד, זה לא משנה. גם אם הייתי אומר לך שאתה חי לנצח, עדיין אתה מפחד ממשהו. נכון. אני מפחד למות, מה זה מפחד למות? שאתה מפחד שיקחו לך משהו, זה גם יקרה פחד למות. אני מפחד שהיד שלי תמות, שיקחו לי את הלטה, שהיד שלי תמות. אני מפחד שאני לא מסופק בעולם. בוא נמשיך איתך, הזמן מפחדת. בואי ניקח תרחישים, עכשיו את מתה. מדי בא לך למות 20 שנה? לא. 30 שנה? 378? שלושה ימים, בוא נגיד, נעשה באמצע, יאללה, למות בגיל 100, סדר, הלאה, עכשיו את מפחדת למות בגיל 100? כן. אוקיי, למה? בוא נגדיר קודם כל מה זה עבורך למות, ואחר כך למה את מפחדת למות. מה זה עבורך למות? אני מפחדת להגיע למצב שהגוף שלי יחדל מלתפקד, בוא נלך על הבסיס, בסדר? אוקיי, הגוף שלך, בוא נגיד, אנחנו נחליט שאת מתה, כשלא תענה לנו יותר, בסדר? אם תשכבי פה, לא תזוזי, לא תדברי, יבוא הרופא, יגיד, תקשיב, המכונה שלי לא מצליחה לתקשר עם המוח, טוב, היא מתה. אנחנו נחליט בסוף אם את מתה או לא, ואנחנו נחליט מתי להוציא אותך מהחדר או לא, אוקיי? יכול להיות שלא, יכול להיות שגם אנחנו נמות, אבל אם נהיה חיים, האינדיקציה שלנו זה לפי המוח, נגיד, בסדר, המוח, להם, לא משנה. אוקיי, עכשיו נגיד שבהגדרה החברתית שלנו זה נקרא למות, תעודת פטירה מוציאים כ... המוח הפסיק לתפקד, זה האינדיקציה, מוח, היום זה עובד לפי המוח. זה לא המוח? לא, זה המוח. לא, זה המוח. כי לב אפשר לעשות מלאכותי. אבל מוח אין מלאכותי עדיין, שיהיה מוח מלאכותי, המשיכו גם תגידו אותך, הנה, המוח עוד עובד. אוקיי. אז בוא נגיד שהגוף שלך הגיע למצב הזה. עד כאן זה הבנו. מה את מפחדת? מה הפחד שלך? מה יכול לקרות? דמייני, הנה עכשיו. תחשבי עכשיו, תגיד שאת שוכבת על הרצפה. הכי גרוע. מה? יש את הפחדות, או שכבר אין מחשבה. אוקיי, אין מחשבה. בואי נגיד שאין מחשבה. מה מפחיד אותך? מה, כל כך טוב לך פה? ובואי נגיד שכל כך טוב לך פה. אין יותר מחשבה, אין סבל. אם אין מחשבה, אין סבל. הרבה אנשים חושבים שאין מחשבה זה לא הכי טוב שיש. זה מה שאמרת? לא, שיש לך מחשבה ואתה מודע לזה שאין לך מחשבה. תזכרי שאת מדברת לפה. איזה שהוא דיבר לשם, אני מדברת לפה. בסדר? אוקיי. סתם, את הבנת אותי. בואי נתקדם. בואי נניח שאין מחשבה. מה הבעיה בזה שאין מחשבה? בפשיטות. אני מפחד.